שלום לכם, ואנחנו עומדים בפתחו של שמחת תורה. בשנת 1946, לאחר המלחמה, פולין ביקשה שכל האזרחים שברחו לרוסיה שיחזרו, וביקשה מרוסיה לאפשר לכל מי שברח שיחזור. השערים של רוסיה הסובייטית נפתחו למספר חודשים. זו גם הייתה הזדמנות ליהודי רוסיה לברוח. אבל איך הם יברחו? אין להם ניירות, אין להם איזה דרכון פולני או משהו כדי שהם יוכלו לחזור. ופה נכנס מנדל פודרפס, חסיד חב"ד, אז הוא היה צעיר, הוא סיפר, פתחנו מעבדה לזיוף. זייפנו תעודות זהות, זייפנו דרכונים, זייפנו תעודות מעבר. בצורה הזו הצלנו מאות משפחות שגנבו את הגבול ועברו לפולין ומשם לשאר העולם. עד שנתפסנו. כשנתפס רב מנדל פודרפס, הוא אומר, הוא נשלח לסיביר ל10 שנות עבודת פרך. הוא אומר, החיים בסיביר היו קשים מאוד, אבל היו גם קטעים מעניינים, מצחיקים אפילו. הוא אומר, לאחר יום עבודה מפרך, חזרנו לתא, שבורים, רצוצים, הסוהר עושה ספירת מלאי, רואה שכולם נמצאים, מכבה אורות, לילה טוב. אחרי כמה דקות של שקט, מישהו מהמנהל התא, זה היה ולדימיר, שורק שריקה חרישית, כולם יורדים, מסתדרים זוגות, מוציאים חפיסות קלפים, מתחילים לשחק. אחרי כמה דקות פורץ פנימה הסוהר, כולם במיטות עושים את עצמם ישנים. איפה הקלפים? הוא צועק. מה קלפים? מי קלפים? על מה אתה מדבר? כמעט נרדמנו, מה אתה רוצה? חשב אולי טעיתי, יצא החוצה. אחרי עוד כמה דקות של שקט, עוד פעם ולדימיר, שריקה חרישית, זוגות, קלפים. משחקים קלפים, ושוב פורץ הסוהר, עד שהוא פורץ, כולם במיטות. איפה הקלפים? מה הקלפים? כולם להסתדר במסדר לאורך הקיר. כולם יורדים, מסדר, תא, אין איפה להחביא שום דבר, בגדי אסירים, אין לך כיסים, אין לך שום דבר, אין ארונות, אין כלום. הוא בודק אחד, בודק את האתר, שום דבר. אין איפה להסתיר. לא מוצא כלום, מה הוא יכול להגיד? אולי טעה, אולי לא טעה, יוצא החוצה. כשהוא יוצא החוצה, אומר רב מנדל, שאלתי את ולדימיר, תגיד לי, הוא היה המנהל התא כזה, הוא היה אחראי, באמת איפה שמתם את הקלפים? הוא מצביע על איגור, הוא אומר לו, אתה רואה את זה שיושב שם מימין? הוא הקייס הכי טוב במוסקבה. כשנכנס הסוהר, הוא לוקח את חפיסת הקלפים ותוחב אותה בכיס שלו. הוא מחפש אצל כולם. אצל מי הוא לא חיפש? אצלו, בכיס שלו. שנייה לפני שהוא יוצא, הוא מוציא לו את הקלפים חזרה. הוא אומר, הבנת? הוא אז אמר, איזה תובנה יש לי פה. יש לנו פה שמחת תורה. לפעמים אתה רואה אנשים לא רוקדים התורה, לא שמחים. למה? לא שמח, זה לא עושה לי את זה. למה הוא לא שמח? כי הוא מחפש סיבות למה לשמוח. אם היה לי את זה, אז הייתי שמח. אם היה לי איזה משקה טוב, הייתי שמח. אם היה לי איזה מוזיקה, אם היה לי איזה סיבה לשמוח, הוא מחפש את כל העניין בסיבות חיצוניות. אדוני, השמחה נמצאת אצלך. התורה היא שלך כמו שהיא שלי. היא של כולם. בגלל זה גם רוקדים כשהיא סגורה. לא בודקים כמה ידע יש לך. אם אתה מרגיש מספיק קרוב לקדוש ברוך הוא, אם אתה מבין מה זה תורה, כמה אין מחיצות, כולנו ביחד, פה אתה תמצא את השמחה. זה הרעיון של השמחה. אתה קרוב לקדוש ברוך הוא. ותמיד צריכים לזכור, הכל נמצא אצלי ולא בדברים חיצוניים. שיהיה לכולנו חג שמח.